במשרד הגדש, בניר גלים, כפי שאתם רואים פה, אנחנו יושבים כרגע על התחלת הטיפולים בקנימות הלב וריסוסים, תחילת העונה. אז זה המשרד, זה האזור התפעולי שלנו. ופה אנחנו נמצאים מספר שעות כל יום בסיכום, סיכום עבודת היום, סיכום המצב, סיכום היום, כפי שאתם רואים, וזה המשרד של הגדש, ופה האזור של החנייה, זה אזור המוסך והסככת טיפולים. כרגע זה אין פה אף אחד, כי החבר'ה הלכו לשדה, הלכו לפתוח מים בשדה, וכפי שאתם רואים, אנחנו פה מככבים פה גם פינת האוכל, ושיהיה המשך יום טוב ממני רפי. It is the area of the office that we are working and consulting and controlling the fields, farm here, it's in the Moshav, and that's where we are working. As you see, as you saw that from our